שלום חברים, יש תודה שאתם מצטרפים, כנסי, והיום אני רוצה בסרטון הדרכה הקצר הזה להראות לכם איך אנחנו מוסיפים משתמשים או מנהל לבלוג שלנו בוורדפרס. אז קודם כל אני אכנס לבלוג שלי, לוחצים על לוגין ונכנסים, עושים את זה בצורה מאוד פשוטה, לוחצים כאן על ה... רגע, לוחצים כאן על התפריט פה של השלושה קווים, נפתח לנו התפריט של הוורדפרס, אנחנו יש כאן יוזרס, משתמשים, פה זה all users. אם אנחנו נכנסים ל-all users אנחנו רואים כבר מי נמצא, מי הצטרף, מי הכנסנו לעזור לנו בניהול הבלוג. ואם אנחנו רוצים להשתמש, להוסיף משתמש חדש, כמובן שהסרטון הזה מתאים לאנשים שעדיין לא מכירים את וורדפרס טוב ורוצים ללמוד את איך לעשות בלוג בוורדפרס. מי שכבר משתמש מקצוען אז יכול להיות שהמידע פה לא רלוונטי עבורו. אנחנו לוחצים על משתמש חדש ופה אנחנו מכניסים את היוזר ניים, אימייל, יוזר ניים שאנחנו רוצים לתת למשתמש החדש, אימייל, שם first name, שם פרטי, last name, שם משפחה, ובסייט, אנחנו מכניסים כאן את הכתובת של הבלוג שלנו עם ה-HTTP או ה-HTTPS בשורה הזו, אנחנו מכניסים כאן language, באיזה שפה אנחנו רוצים שהמשתמש או המנהל שאנחנו נוסיף, באיזה ממשק, באיזה שפה הוא יעבוד, אז אנחנו בוחרים כאן במקרה הזה עברית או אנגלית, כמובן שיש גם שפות אחרות, אבל סביר להניח שמי שיצטרף אלינו ירצה לעבוד בעברית או באנגלית. פה אנחנו יוצרים סיסמה עבורו, generate password, וכאן אנחנו, אם אנחנו משאירים את הצ'קבוקס הזה מסומן, כאן, את הצ'קבוקס הזה, זה אומר שברגע שנסיים להוסיף כאן את המשתמש או את המנהל או עורך, אז הוא יקבל אימייל. הוא יקבל אימייל, send a new user an email about account. הוא יקבל הודעה באימייל על זה שקמנו עבורו את החשבון, אוקיי? וכאן זה הכי חשוב, אנחנו צריכים לבחור את התפקיד של ה... של הבן אדם שאנחנו מוסיפים. סאבסקרייבר למשל זה מישהו שאנחנו נותנים לו אפשרות להיכנס, אבל הוא בתור מנוי, הוא רק יכול לצפות בתכנים שיש בבלוג, הוא לא יכול להוסיף בלוג, הוא לא יכול להוסיף פוסטים, הוא לא יכול למחוק, לא, קיצור רק לצפות בדברים שיש בבלוג. יש את ה... רק אתם צריכים להיות מאוד זהירים פה בהרשאות שאתם נותנים לאנשים, כי אחרי זה יכול ליצור כל מיני קונפליקטים. כי אם אתם למשל האדמיניסטרטור, זה ההרשאה הכי גדולה, הכי חזקה, זה ההרשאה שמקבילה להרשאה שלי יש, אז אם אני לא מסור, אם אתם לא מסוכנים עם אותו בן אדם שאתם מוסיפים, יכול להיווצר נזק לבלוג, פתאום תכנים יכולים להיעלם וכולי, אז מאוד חשוב לדעת, להקפיד על איזה הרשאה אתם נותנים למשתמש כדי למנוע בעיות עתידיות. עכשיו למשל יש את האוטור, שזה בעצם מחבר או סופר, שזה ההרשאה הזו, שפה אתם בעצם נותנים לבן אדם, למשתמש שאתם מכניסים אותו למערכת, הוא יכול בעצם לכתוב לעצמו פוסטים, למחוק את הפוסטים, לערוך פוסטים, את הפוסטים שלו, מדובר רק בפוסטים שלו, והוא יכול אפילו גם לעלות קבצים וכולי. הוא לא יכול לעשות, הוא לא יכול להסיר משתמשים או להוסיף משתמשים, דברים כאלה. עכשיו אם יש מישהו שאתם רוצים שיעלה תכנים פעם ראשונה, אז אתם יכולים לתת לו קונטריביוטור, זה גם, הוא יכול פה לעלות קונטריביוטור, זה תורם. אם אתם רוצים לנסות מישהו פעם ראשונה, לתת לו הרשאות שהוא יוכל לעשות פוסט, אז אתם יכולים להקצות לו את ההרשאה הזו. יש אדיטור, שזה הרשאה אחת פחות מתחת לאדמיניסטרטור. אתם יכולים אחרי זה גם לקרוא על זה בצורה יותר מפורטת, על כל התפקידים, אבל אמרתי לכם בגדול, האדמיניסטרטור זה בן אדם שיכול לעשות בעצם הכל בבלוג, להוסיף אנשים, להוריד אנשים, לשנות לאנשים תפקידים,
כאן את התפקידים האלה, להוסיף פוסטים, להוסיף דפים, למחוק, להעלות קבצים, הכל. בקיצור, האדמיניסטרטור זה יש לו תמיד את ההרשאה המקסימלית וכולי. זהו, ברגע שאתם מסיימים, אתם רק צריכים פה ללחוץ על הכפתור האדום Add New User. כאן. וזהו, ואז אתם הכנסתם את המשתמש והוא יקבל הודעה עם הסיסמה שלו, עם הפרטים שלו והכל. אוקיי, עברנו פה על הכל, עכשיו אני כרגע לא אוסיף משתמש, רק שתדעו שאתם יכולים עוד פעם להיכנס פה למשתמשים, אם אתם נכנסים ל-users, כמו שאמרתי לכם, ו-all users, אתם רואים כבר מי נמצא פה במערכת, כרגע רק אני, כי עוד לא הוספתי אף בן אדם, אבל אם אני לוחץ על edit, אז אתם יכולים גם להוסיף לבן אדם את ה-admin color scheme, את הסכמה, את החבילת צבעים שתופיע לו בפרופיל, אתם, כאן אתם יכולים לערוך את זה למשתמש, איזה צבעים יהיו לו בממשק ניהול של הבלוגר, של הבלוג, וכאן אתם יכולים לראות שלמשל הצ'קבוקס הזה, show toolbar when viewing site, אם אתם משאירים את זה מסומן, פה את הצ'קבוקס הזה, אז ברגע שהוא, ירצה לעשות לצפות בבלוג או בפוסט אחרי שינויים שהוא עשה לפני שמירה, זה יראה לו את הטולבר, זה ישאיר לו את הטולבר בה, ואם אתם תסירו את זה אז הוא לא יראה את הטולבר. זה הכל. כאן אתם בוחרים את השפה שלו, עברית, אנגלית, את השפה של המשתמש שאתם מוסיפים. פה אתם יכולים לשנות בעצם את כל הפרטים ו... לכתוב את התיאור שלו, להוסיף תמונה שלו, לשנות סיסמה חדשה, וכאן אתם יכולים בכפתור האחרון לזרוק את כולם החוצה, כל מי, log out everyone else. מי שכרגע בפנים הכוונה, מי שכרגע בתוך המשתמשים או מנהלים שכרגע בתוך הבלוג, זה יזרוק אותם החוצה, הכפתור הזה. ואם אתם רוצים לשנות את הרשאה, אז אתם צריכים לחזור אחורה, וכאן יש לכם לשנות תפקיד. אתם יכולים לשנות אותו פה, לשחק עם התפקידים ולשנות לו, הרשאה. גם מכאן אפשר להוסיף משתמש חדש. ניו, יש פה גם אפשרות מכאן להוסיף משתמש. כדי לשנות את התפקיד שלי או של מישהו אחר, אתם צריכים לסמן כמובן ב-V קודם, Change All, ואז לשנות את התפקיד. ואז ללחוץ על Change. כדי שהשינוי יתפוס, אתם צריכים ללחוץ על הכפתור Change פה בצד ימין. אוקיי? אחרי ששיניתם את התפקיד, אתם לוחצים על Change ו... סיימתם את השינויים. אוקיי, אז אפשר להוסיף משתמש מכאן, מ-Add New, כמו שראיתי הרגע, או לחזור אחורה למשתמשים ולהוסיף Add New מכאן. שתי השיטות טובות. זהו, מקווה שעזרתי לכם באיך להוסיף משתמש או מנהל או עורך לבלוג שלכם בוורדפרס. ונתראה בסרטון הבא, תודה ולהתראות.